שוב פעם אני מיכל, אז בסרטון של היום אני הולכת להחיות סרטון ממש ישן שאשלי פעם עשתה ביחד עם ניקיטה. היי. אז אני וניקיטה היום הולכים להחליף בגדים, כל אחד בחר 5 לוקים. חייב לומר שאני עכשיו יושב עם הבגדים האחרונים שנשארו לי, כי הבנתי שסך הכל יש לי בקושי 5 לוקים. ואל תשכחו לדרג ביחד איתנו את הלוקים, אז תכתבו לנו מה הדירוג שלכם לכל לוק. בחרנו לוקים שאנחנו בעצמנו היינו לובשים. אם אתם נהנים מהסרטונים שלנו, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה סרטון חדש, ולא לפספס אותו כמובן. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, אז בואו ננסה להגיע ל 6,000 לייקים. לי למשל בדרך כלל יוצא הרבה פעמים ללבוש את הבגדים של ניקיטה, כי זה ממש נוח. אז תגיבו לי בתגובות למטה, למי בדרך כלל אתם לוקחים את הבגדים? לאחותכם? לסבתא שלכם? לאבא שלכם? אבן יער ומספריים, מי מתחיל? 1, 2, 3. אוקיי. ניצחתי. בגלל שאנחנו עכשיו בקיץ, אז בחרתי את הלוק הקיצי. וואי, זה נראה מגניב, יש פה אפילו משקפיים. אקססוריז, בטח. יאללה, אני הולכת למדוד את זה, ניפגש. יאללה. לאחר 5 דקות. ממש, ייקח לי שנה למדוד. והדוגמאים. טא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 ט
במיוחד עם עצמות, נראה כאילו עכשיו את הולכת לים. רגע, שמתי את זה נכון או שאתה רוצה שאני אכניס את החולצה? לא, זה נראה פחות טוב. לוק נחמד, לא אהבתי עליו, אני חושבת שעליך זה יראה הרבה יותר טוב. הייתי נותנת לו מ-1 עד 10, 7. נחמד. עכשיו אני אדגמר. עכשיו אני מלבישה אותך, הלוק הוא כזה. זה כבר נראה מעניין. לך למדוד. אני מרגישה כמו איש חשוב עם החולצה הזאת. נראה לי אני אקח לו את המכנסיים האלה. זה נראה אש. כמה זמן לוקח? וואו, נשים, כמה זמן הן מתארגנות. אני לא מבין, באמת. זה לא עולה עליך? לא, זה כן. אה, יופי. וואי, מה זה פחדתי שהטייץ לא יעלה עליו? בואי אלינו! אוו! אני מתה! יואו! לא חולה! לא, זה עד כדי כך מצחיק? מה את צוחקת? יואו, זה יותר מדי טוב. זה התוכן שאני חיה בשבילו. זה אשכרה נוח. אני לא מת על טייץ בגלל שיש לי שערות ברגליים, אז זה די כאילו מדגדג, מגרד כזה. סוג של חולצת אוברסייז כזאת, רק שזה סוג של שמלה. מי מבנות הפאורפאף הכי אהובה עליכם? עליי בלוסום, עבודה. זה די פשוט ונחמד. הייתי מדרג את זה 8. יאיי! הנה, בבקשה. זה נראה קלאסי כזה. יאללה, אופי לחדר מלידה. מה זה אופי? מה זה? הלו! אני פה הדיבה. לא, תוציא את החולצה מהמכנסיים. מה? וואי, איזה לוק נחמד. זה לוק של גבר. לוק של גבר! זה לוק של ראפר, יו, מה קורה אנשים? לי קוראים ניקיטה ואני... מרשים? ואני מרשים. אני אישית ראיתי את הלוק הזה בתור לוק קלאסי ללוק שכונה כזה, בחור כזה רגיל, אבל שפחות או יותר מבין את העניין. אחד שלא רוקד טיק טוק בדרך כלל, זה... את הורסת לי את הלוק הזה. אני מדרגת את הלוק הזה 8. יפה יפה. עכשיו תורך. יאללה. בבקשה, היום אתה הולך להיות ורוד. אני הולך ללך לוק עם קלאס. סליחה, זה גם לוק ממש יפה והייתי הולכת איתו. זה פשוט ורוד, זה מצחיק. נו, ורוד זה יפה על בנים. בואי מתוקה, אני מחכה לך בייבי. אומייגאד. אני צריכה לנשום. אומייגאד. ביי, ביי. אני חושבת שבחרת את הלוק. יוני מתה. וואו. אני לא יודע איך את מסתובבת עם חולצה כזאת. לא, עליי. כל כך לא נוחה. עליי זה מכסה את הבטן. עליי זה ככה נראה. עוד יוצר כמה. מאמן. אני נותן לזה 1, אני מצטער. תודה רבה.
תשימי את זה, כדי שתהיה ורודה לגמרי. באמת, סתם עכשיו מתחילה להגזים עם הוורוד. לא, לא, מה, אני אוהבת. אבל זה משהו ש... היית מתלבשת ככה? לא. אני סתם הופכת אותך לבדיחה. אבל אנחנו ניסינו לעשות פה... תסתם, לא, לא. סתם, אני צוחקת. יאללה, לוק הבא! אוקיי. אני לא יכולה שאתה עם החולצה הזו. גם כשאני יושב, רואים לי את הבטן ככה. אם אתה רוצה, אני אצנזר. אני אעשה ככה. הוא מעולה מושלם. תראי לנו מה זה. אומייגאד. נכון, אני נראית כמו כזה גבר, אל תתעסקו איתי. אני מיכאל. זה הקטע שלו. לא? יש לך חשיבה על גברים מגניבים שונה ממה שיש לי. אני את האמת? לא אהבתי על הלוק הזה. לא יודעת, עליך זה יראה טוב. עליי זה נראה ממש רע. כי זה גדול מדי אולי. אני אדרג את זה 7.5. אוקיי. יאללה, תתני לי לוק חדש שאני אוריד כבר את החולצה הקצרה הזאת. בבקשה. גם חולצה חצפנית? סורי. מוכנה? א', תפסיקי לקרוא לי בלשון אישה, איזה הכל מתלבש. אני נראה כמו פריס הילטון. נכנס הקצר הזה? וואו, את מושלמת, אני מתה עלייך. נפל לי משהו. יואו, השורט כל כך מחמיא לך, הרבה יותר נראה טוב עליך מאשר עליי. יואו! עכשיו אתה נראה כמוני. כמה תדרג את הלוק? הלוק הזה יותר טוב מהקודם. הוא קצת יותר נוח גם, הוא מקבל 6 מתוך 10. יאס! רק בגלל שאני מזכיר פריס הילטון. הלוק הזה נראה לי יתאים לך יותר, בגלל המכנסיים. אני לא יכולה שרואים לך את הבטן. לא, מה אני יכולה לעשות? זה שאת מסתירה לי ומראה את הטיטי שלי, זה לא עוזר. בואי, תראי לנו את הלוק המגניב שבחרתי לך. וואו, האמת שנראה לי זה הלוק האהוב עליי, אתה יודע? באמת? כן, אני ממש אוהבת מכנסיים צבעיים. החולצה מגניבה. אז אני מדרגת את זה 9.5. וואו, פה קלעתי בול בטעם. ואני אפילו אלך עם זה, ביי! לא, מה פתאום, אני אלך עם זה? סתם. פה דווקא יהיה טוב לשים את זה. זה מעיל ג'ינס לדעתי. נכון, ג'קט ג'ינס. טוב, אני אתחיל לגנוב לך את כל הבגדים. גם ככה כבר עושה את זה. אז תתחילי לקנות בגדים שהם מתאימים לי. שאני אקח את הבגדים שלך. חי בסרט. מוכן? כן. טן טן. זו חצאית? לא, זאת סמלה. אני לא לובשת סמלות, אבל יש לי איזה סמלה אחת בארון. אני חייבת להתוודות, אני סתם רציתי שתשים את זה. רגע, זה עוד לא הכל, יש לי את זה. אתה נראה כמו סבתא. נראה לי זה הלוק האהוב עליי. ממש נוח. לא, שנייה, זה כותונת לילה, אני לא התכוונתי ללבוש את זה עם השמלה, אני סתם רציתי לראות איך זה נראה לך, אז תוריד. דרך אגב, אני לא יודעת למה יש לי את זה, כאילו אני חושבת שאני אתרום את זה. השמלה, לדעתי, מחמיאה לך בטירוף. את נראית ככה כמו דוגמני. כמה אתה מדרג את הלוק? די פשוט, אבל קלאסי. הייתי נותן לו וואלה 9, זה די נחמד. תודה. וואי, שכחתי, יוז, נפל בטעות. ללוק הקודם הייתי צריכה ללבוש את הכובע הזה. אז אם זה עם הכובע, אז נראה לי אני מורידה את הדירוג. למה? לא מתחבר. את הכובע לא מתאים לך, בגלל עצמות. אני אוריד את זה לכמה דירגתי? לא מורידה שום דבר. אני אוריד ל9. טוב, והלוק האחרון, כמו שלכל כל בן אדם אמור להיות לוק ספורטיבי, אז זה לוק לפעילות גופנית. חייב לומר, פשוט נגמרו לי כל הלוקים, אז... אני עושה ספורט! האמת, זה משהו שלגמרי אני רואה את עצמי לובשת אותו, כאילו גונבת לך כדי שיהיה לי נוח בבית. אני אדרג את זה 8. אחת! יאללה, 2! כפיפות בטן, מוכן? כן. וואו, זה לא משנה. הלוק האחרון שלך. שרתי את הדובדבן. כמובן, מי היה חושב אחרת? בבקשה. טוב, לפחות מכנס. חכה. אני חייבת להגיד שאני באלם שהבגדים שלי עולים על ניקיטה, כי אני חשבתי שזה יהיה קטן מדי. קבלו את ניקיטה! וואו! אמא, אני מיניון! יואו, אתה אשכרה מיניון! זה נראה לך ממש מתוק! תודה שבחרת בגד שמסתיר לי את הבטן. זה עדיין יכולים לראות אותה מכאן, אבל זה בהחלט יותר טוב מהקודמים, ככה אני מרגיש יותר בטוח. אני מסתיר את כל חלקי הגוף החיוניים. כמה אתה מדרג? 9.5. יאה! ו...
וואו. יו, רציתי עוד לוקים. חבל שאין לנו עוד בגדים. טוב חברים, אז מקווים שנהנתם מהסרטון. קישור לערוץ של ליקיטה בתיבת מידע למטה. כמובן. על הדברים האלה שראיתם עכשיו אתם חייבים להירשם. על העוול שעשיתי לך. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מיניון. איזה לוק אתם הכי אהבתם? תרשמו לנו בתגובות גם. אז מקווים שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש. Since I'm on